כאן 50 חיובים. נראה שהוא הוצא, אתה מוריד לו. יש לך כדור בקנה? לא צוטר. עליו? עליו? כן. עוצר. סעתן. אני לא יכול לראות בגלל הטלטלית. בגלל הטלטלית כפרה. מימוני, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. יש שם ילד קטן. תת? לא. איך הוא מתכופף תמיד בדיוק שנוקחים? לא מרוד, אני על הכחול אני. וואי, זה סרטון! יש! בן של זונה. איזה סרטון, הנה, תרוצו לפנות אותו. בטח שצילמתי את זה. וואו, פגעו לי מישהו בראש. איזה סרטון אגדה. מה, לא ראיתי את זה, אחי? הוא אף בעביר עם הרגל כזה. הוא גירד את הרגל, הוא גירד את הרגל, הוא היה לו ברגל השנייה. תחוי, הבני זונות.